הכבוד לך. זו עשייה נפלאה, שבאמת צריך לברך אותך ולהגיד לציבור, בכלל שהציבור בגדול ידע. שחר, זה עוד העשייה שלך. אני לא יודע מה להגיד לך, אני כל כך מתרגש ככה, אני באמת, יש מידה באמרית שאומר, ימי מטף בטן לבד, ימי בטן העקב. מי שלא יודע את העבר שלו בעצם, הוא לא יודע את העתיד שלו, בסופו של דבר. אני עליתי מסודן, זאת אומרת דרך סודן עליתי לארץ. והדבר הזה זה מעורר הרבה רגשות בתור אחד שאיבד כמו הרבה מהאנשים, מכירים לו, אז אני רק חייב לומר לך תודה שם. תושבי יבנה היקרים, שחר סימני היקר. בית ספר, הנושא החינוך הוא בשבילך בראש מעייניך, אני יודע את זה, שמענו רבות על זה. אביר יעקב, שהוא היום כנפי אבירים. אחד הבתי ספר המבוקשים. אחד הבתי ספר המבוקשים. מה הסיפור של אביר יעקב? בעצם אתה יודע מה, יש מישהו שיגיד את זה. אז ברשותכם אני אגע קצת בקצרה, היות ואני הייתי מעורב כאחד ההורים שביקש משחר סימני שיעשה שינוי. שחר סימני עשה שינוי בתוך הבית ספר הזה, דאג לחינוך ילדינו, הוא ממשיך לדאוג. אני חושב הבית ספר הזה היום יש לו שם טוב, הוא ברמה אחרת לגמרי מה שהיה, הכל בזכות המעורבות האינטנסיבית ללא הפסקה של שחר סימני, שאכפת לו מחינוך ילדינו. אומר עליו הוא אחלה בן אדם, הוא עוזר לילדים, לבית ספר, לגנים, אנחנו פונים עליו, הוא עוזר לנו. וגם עכשיו מגיע לו, גם... עולים מעלה שניתן לעשות גם שיחה. עוד שטח יפה. ולמטה זה כאילו המרתף זה אולם, כן? עולם אנחנו נראה למרתף עכשיו.